משקפיים ורודים, מעט ריקי זקן. יש לי משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים. עם קר ואפור ומתחבט לה הציפור, לוקחת את הפזמון עם מעלה מסתור. ארכיב משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים, והנה כולם רוקדים. אפילו אם בחלון תלויה תמונה של חורף וגשם מטפטף, בשבילי הגשם מטופף, ולהקשיב לו זה כיף. אם אני לבד ובחוץ יורד ברד, מנסה להבעיל במזג אוויר סגריר ורעש לא סביר. ארכיב משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים, והנה הברד רק שר לי שיר, והברד לאט מפשיר, הרעש הוא בחוץ ולא בפנים, מזכיר. עם משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים, אראה כל פרח מתחדש, גם אם בהתחלה מעט חושש. אפילו אם פרח נראה מחופף או עייף, יש סביבו פרפר מעופף, ולהביט בו זה כיף. יש לי משקפיים ורודים שתמיד אותי מעודדים, יש לי בחירה לראות כל צורה מזווית כזו או אחרת, ולזכור שתמיד השמש חוזרת. לחמם את הקור, לחדש פזמון לציפור, לשיר עם הברד המפשיר, לעוף כמו פרפר, לשמח פרח עייף, ועם הגשם לתופף, וכל הכיף.